תודה רבה. אני מודה למארגנים שנותנים את האפשרות להרצות פה, ואני שמח לדבר איתכם על מחלת אלצהיימר. הנושא הזה עלה בהרצאות הקודמות, אז בואו ונתמקד בנושא, ואני מדבר במיוחד במבט של הניסיון ההיסטורי שלי. אז נתחיל בהיסטוריה, ואתם יודעים שהכל התחיל עם פרופסור אלצהיימר, ולפני 110 שנים בערך הוא תיאר את אוגוסטה די, אישה שבשנות ה-50 המוקדמות לחייה פיתחה דמנציה, והוא עקב אחריה ותיאר יפה את הקליניקה שלה ואחר כך גם את הפתולוגיה, כי בימים ההם עוד הנוירולוגים, בואי הפסיכיאטר, הנוירולוגים והפסיכיאטרים גם בדקו את המוחות של החולים שלהם אחרי פטירתם. הוא ראה שם את הממצאים המרשימים של פלאקס וטנלס, שהוא לא היו מוכרים לו מדברים אחרים, ממוחות אחרים, זאת אומרת הוא ידע מה קורה לאנשים עם זקנים שמפתחים דמנציה, אבל הוא אמר פה זה דבר שהוא קצת שונה, והוא הנגיד, שם כנגד את הדמנציה הפרסנילית הזאת לעומת האנשים הזקנים שמפתחים תמונות שהן קצת דומות, שזה הוא קרא ארטריוסקלרוזיס או סקלרוזיס, התופעות שאנחנו נתקלים בהן גם כיום. אז זה היה לפני 110 שנים. אני עדיין לא הייתי בשטח, אבל לפני 60 שנה, כשהלכתי ללמוד רפואה, אז ידעתי שאני הולך להיות נוירולוג כבר מלכתחילה, ובתור נוירולוג מתעתד, קניתי את הספר הכי טוב בנוירולוגיה שהיה קיים, טקסטבוק הכי טוב, Disease of the Nervous System, נכתב על ידי לורד בריין, אז הייתם חושבים על לורד, צריך על הבריין, בטח יש שם כל הדברים שצריך לדעת, באמת היה שם, כולל על מחלת אלצהיימר. מה שהיה ללורד בריין להגיד על מחלת אלצהיימר לפני 60 שנה, הסתכם בקטע קטן, איזושהי מחלה נדירה, מחלה שפוגעת באנשים צעירים, כמו אוגוסטה די, והנה במהלך שנות הפעילות שלי בתור נוירולוג, המצב השתנה לי גם, אבל את אותו השם, אותו השם של מחלת אלצהיימר, אנחנו נותנים עכשיו למשהו לגמרי שונה, בניגוד למה שאלצהיימר היה חושב, ואם הוא היה קם מקברו, הוא היה נדהם מהדבר הזה. כאשר אנחנו משנים את השם, כדאי שנדע. במסורת היהודית זה ידוע שאדם שהוא חולה קשה, וכדאי לתת לו לשנות את השם שלו, לקרוא לו חיים, ואז נטעה את מלאך המוות, לפעמים זה עובד קצת, אבל במדע אנחנו צריכים להיות מאוד זהירים כשאנחנו עושים את הדבר הזה. המצב קצת השתנה כאשר התברר שאותם השינויים שהיו לאוגוסטה די מתוארים גם במצבים נוספים, למשל חולים עם תסמונת דאון, עם אלכוהוליזם, כולם מפתחים בשנות ה-30 או 40 לחייהם ירידה קוגניטיבית מעבר לרמה שהייתה להם מלכתחילה, ובמוחותיהם מופיעים שינויים שדומים מאוד לשינויים של אוגוסטה די. ואחר כך, כאשר ראו שיש משפחות שבהן יש שינויים דומים, ירידה קוגניטיבית עוד פעם בגיל צעיר, מצאו, עם הטכנולוגיה שהתפתחה, גם מוטציות מסוימות, גם מוטציות ב-APP, אמילואיד פרקורסור פרוטאין, וגם בפרסנילין, פרסנילינים, התברר גם שאוגוסטה די בעצמה הייתה לה מוטציה בפרסנילין 1, פרסנילין 1. מעניין שאלצהיימר וכל הפירוט הגדול של המקרה שהוא תיאר את אוגוסטה די, הוא לא דיבר על תולדות המשפחה שלה, אבל פרסנילין 1, שזאת המוטציה שהייתה אצלה, היא מוטציה דומיננטית, ובוודאי שהיו לה בני משפחה מדרגה ראשונה שסבלו גם כן מאותה מחלה, אבל הם לא תיארו. אז זה המצב שהיה בצעירותי, ואני חושב שעכשיו מבט לאחור אנחנו נדבר על, מוזכר המונח של Young Onset Alzheimer's Disease, מחלת אלצהיימר
שמתחילה בגיל צעיר, וזאת מחלה נדירה, זה מחלה יתומה. זה שונה לגמרי ממחלת אלצהיימר כמו שאנחנו מדברים עליה היום. כשאנחנו מדברים היום על מחלת אלצהיימר, אנחנו מדברים על מושג של הפרעה קליניקו-פתולוגית של דמנציה מתקדמת והשינויים הנאורופתולוגיים הספציפיים. זה דבר ייחודי. אין עוד מחלה שאני יכול לחשוב עליה שבשביל להגדיר אותה, בשביל להגדיר אותה צריכים קליניקה ופתולוגיה. אין עוד מחלה כזאת. זאת אומרת, זו בעיה מורכבת. למה זה כך? למה זה כך? זאת אומרת שיש הרבה אנשים, אנחנו נחזור בהמשך, שיש להם ירידה קוגניטיבית בלי שיש להם את השינויים פתולוגיים, אבל נראים דומה מאוד מבחינה קלינית לקלינאית, ויש אנשים שיש להם פתולוגיה של מחלת אלצהיימר ואין להם ירידה קוגניטיבית. זאת אומרת, זאת הפרעה מורכבת. כל פנים, בהשראת דרישת ההמונים, אנחנו חיפשנו איזה שהם כדורי קסם, magic bullets, שיכולים לפתור את הבעיה. אבל בעיה מורכבת, כמו מחלת אלצהיימר, לא ניתנת להיפטר על ידי כדורי קסם כאלה, והניסויים שהיו עם עיבוד חולינרגי וחסר וגורמים טרופיים במוח, והרעילות של אלומיניום ועוד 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 ועוד, כולם היו מטרות שזכו להרבה התעניינות והרבה מחקר, אבל למעשה לא הביאו לפתרון. וכך גם הדבר לגבי הדברים המודרניים של טאו ואמילואיד, כמו שאני אתייחס בהמשך. אז זה העבר עד נגיד שנות ה-90. ומשנות ה-90, אנחנו מדברים עכשיו על התקופה שבה אנחנו נמצאים, אז נמצאים במצב בעייתי, מפני שהייתה השקעה של עשרות ביליונים, מיליארדים של דולרים או יורוס בשביל לנסות ולפתור את האלצהיימר, והניסיונות האלה נכשלו כולם. ואנחנו צריכים לשאול את עצמנו, אם כל כך הרבה אנשים חכמים במוסדות המחקר המתקדמים ביותר, במעבדות של חברות התרופות הטובות ביותר, השקיעו כל כך הרבה תקציבים, ניסיון לפתור את הבעיה ונכשלו, מה זה אומר? ולפי דעתי תמיד כשהדבר הזה אומר, כשהדבר הזה קיים, שיש כישלון טוטלי כזה, אנחנו צריכים ללכת להתחלה ולשאול את עצמנו מה היו הנחות היסוד שעליהן בנינו את הניסויים שלנו, ואולי הם היו שגויים, וכך אני חושב. אז אפשר למנות הרבה השערות שהן שגויות. אחת החשובות לדעתי זה שאנחנו מדברים על מחלת אלצהיימר ואנחנו מגדירים אותה כמו שאנחנו מגדירים אותה, בתור שקיעה של אמילואיד פלקס וסבכים נאורופיברילריים. וכשאנחנו מסתכלים על הדברים דרך המיקרוסקופ, אנחנו רואים בדיוק רק את מה שתמונה הקטנה, אבל לא רואים את התמונה הגדולה. והתמונה הגדולה במחלת אלצהיימר זה לא שנוסף עוד משהו, לא שנוספים עוד החלבונים שלא היו קודם. הבעיה העיקרית זה העיבוד של התאים, שהולכים לעיבוד, העיבוד של הרקמה, זאת הבעיה העיקרית. ויש מעט מאוד מחקרים שדנים בסיבות של הנאורודגנרציה, של העיבוד הנאורודגנרציה. ומה קורה? מדוע הולכים לעיבוד התאים? מה קורה עם עיבוד הסינפסות? מה קורה עם שינויים של החומר הלבן? וכל הדברים האלה, אלה דברים שאיננו מתמקדים בהם, יש עליהם מעט מדי מחקר. עוד הנחה שגויה היא, לדעתי, היא שהאמילואיד הוא אחראי לדמנציה. אז אנחנו צריכים לדעת שזה שיש אמילואיד, זה לא אומר שהוא אחראי. יכול להיות להיות הרבה סיבות, יכול להיות שהוא סתם שם, יכול להיות שהוא שם בתור מנגנון קומפנסציה למשל. ואנחנו צריכים לדעת שאמילואיד, ובאותה מידה אני יכול לדבר גם על טאו, הם נלווים למחלה ולא בהכרח ולא הוכח שהם האחראים. Association does not prove causation. זה שהם קיימים, זה לא אומר שהם האחראים. אבל ההשערה הזאת של האמילואיד בתור הבסיס למחלה היא
המוטיב העיקרי אשר נחקר. וזה הוביל להרבה מאוד מחקרים בקשר למסלולים האלה של המילואיד, מה הוא כביכול עושה, מה הוא אולי עושה ומה הוא, איך הוא קשור למחלה. אז כמו שאני אמרתי, זה שהמילואיד קשור למחלת האלצהיימר, ככה הגדרנו את המחלה. אז עם הגדרות אי אפשר להתווכח, הגדרה היא הגדרה ואי אפשר להגיד שהגדרה איננה נכונה. אבל להגיד שמחלת אלצהיימר נגרמת על ידי המילואיד, זאת השערה, זאת היפותזה. וזה הוגדר בתור היפותזה על ידי ידידי ג'ון הרדי והיגינס, שכתבו לפני 25 שנים, שאלצהיימר דיזיז נגרם על ידי הפרעה במנגנון של המילואיד. וההשערה הזאת נבדקה, ולמעשה היא הבסיס לכל המחקרים, אבל היא לא הוכחה מעולם. השערה היא השערה, היא לא הוכחה. ואני כתבתי כבר לפני שנים רבות שלמעשה השערה המילואיד הזאת אינה נכונה, וזה הבסיס לעובדה שאנחנו נתקלים בה של כישלון בפתרון מחלת אלצהיימר. הנחה שגויה נוספת היא שיש רק מחלת אלצהיימר אחת. וכבר רמזתי לדבר הזה, ואני אחזור לזה יותר בפירוט עכשיו. בשביל לענות על השאלה הזאת, אנחנו צריכים לשאול את עצמנו האם מחלת אלצהיימר היא בכלל מחלה. בשביל להבהיר מה אני שואל פה, אני אשאל למה אני מתכוון, למה אנחנו מתכוונים כשאנחנו מדברים על מחלה, מה זו בעצם מחלה. בתור אילוסטרציה, אני אשאל אתכם האם צירוזיס היא מחלה. ואם תחשבו רגע אחד, אתם תגידו שוודאי יש הרבה דברים משותפים לחולים שסובלים מצירוזיס, אבל זו איננה מחלה. מדוע זה איננה מחלה? מפני שיש הרבה סיבות שיכולות להוביל לצירוזיס. כל התופעות האלה שאנחנו קוראים להן צירוזיס, יש להם הרבה דברים משותפים. הקליניקה משותפת, נגיד צהבת וגירות בעור אולי, יש להם פתולוגיה משותפת, והפתולוג לא יכול להגיד מה הגורם למחלת, לצירוזיס בחולה מסוים, האם זה בגלל אלכוהול אביוז, האם זה אחרי הפטיטיס, האם זה בגלל סיבה זיהומית או סיבה אוטואימונית או סיבה טוקסית כזאת או אחרת. אבל זה הדבר החשוב, החשוב הוא לדעת מה גורם למחלה, ושהטיפול מותנה בהבנת הסיבה והמניעה מותנית בהבנת הסיבה. אז כמובן שאם נחסן את האוכלוסייה מפני הפטיטיס, אנחנו נמנע את ההופעה של הפטיטיס אינדיוסד צירוזיס, אבל זה לא יחסן אותנו מפני צירוזיס שנגרמת על ידי צריכת יתר של וודקה. בשביל להימנע מאלכוהול אביוז, אנחנו צריכים אולי להגר לערב הסעודית, ושם לפי החוק אי אפשר לפתח אלכוהול אביוז צירוזיס. למה אני חותר? אני חותר להגיד שמחלה, במובן של מחלה ובהפטיטיס צירוזיס, כמו שאמרתי, משותף לכל החולים, גם הביטויים הקליניים, גם הביטויים הפתולוגיים וגם הסמנים הביולוגיים, הביומרקרס, לכולם יש עלייה בטרנסאמינזה, עלייה בבילרובין, סמנים ביולוגיים של המחלה. אבל כל אלה לא עושים את הפטיק צירוזיס למחלה אחת, אלא לצירוף של תופעות שנגרמות בצורה שונה. אז מה זאת מחלה? מחלה למעשה אנחנו מדברים לא לפי הצירוף של הסימפטומים, אלא אנחנו רואים על מחלה כשאנחנו יודעים מה המהלך שלה, מה הגורם שלה, מה הפתופיזיולוגיה שלה, רק אז אנחנו יכולים לדבר על מחלה אחת. ומבחינת מחלת אלצהיימר, לפי דעתי השינויים הקליניים והפתולוגיים שאנחנו רואים במה שאנחנו קוראים מחלת אלצהיימר, זה ביטוי של פנוטיפיק קונברג'נס. זאת אומרת, הכבד כאשר הוא נפצע או נפגע, לא חשוב באיזה צורה, היכולת שלו, האפשרות שלו להגיב, זה על ידי צירוזיס, זה התהליך היחיד שהוא יודע. המוח שלנו קצת יותר מתוחכם מהכבד, ולכן יש כל מיני צורות של תגובה, אבל אם הצורה של תגובה היא הצורה המסוימת הזאת, לזה אנחנו קוראים
מחלת אלצהיימר, לא חשוב האם הסיבה היא אחת או השנייה. וכמו שנאמר כבר, לדעתי כל האנשים שסובלים מדמנציה, זה למעשה דמנציה מעורבת. זאת אומרת, כל אותם האנשים המבוגרים שיש להם דמנציה, מה שאנחנו קוראים מחלת אלצהיימר היום, זה לא בגלל איזושהי סיבה אחת, אלא בגלל צירוף של סיבות, שינויים ניווניים, נאורודגנרטיביים, שינויים וסקולריים ואחרים. וכבר לפני הרבה שנים אני אמרתי שהצורה השכיחה ביותר של דמנציה היא דמנציה מעורבת. אז עוד פעם נחזור לג'ון הרדי, שאמר שמחלת אלצהיימר היא תלוית אמילואיד. אני לא חושב שיש איזשהו נתון שמוכיח את הדבר הזה, וההשקעה של עשרות מיליונים של ביליון, מיליארדים של דולרים בניסיון לחסל את האמילואיד הוכיח שהתופעה, שההשערה הזאת היא למעשה שגויה. אז קיום ההשערה הזאת עזר לנו הרבה מאוד בהבנה, בלימוד של מה קורה במוח, אבל לא מתקדם אותנו בהבנת הדרך לפתרון. אז למה אנחנו עובדים עכשיו ומה הכיוונים העתידיים? השאלה הראשונה, האם אמילואיד הוא באמת שייך סיבתית למחלה ספורדית, למחלת אלצהיימר ספורדית? מחלת אלצהיימר גנטית, התורשתית, יש סיבות טובות להניח ששם אמילואיד קשור סיבתית. אבל במחלה של הגיל הקשיש, האמילואיד הוא קרוב לוודאי רק אפיפנומנון, משהו שנוצר אחר כך ולא דבר שגרם. יכול להיות שזו תופעה שהיא תלוית גיל, יש הרבה מאוד נתונים שככל שאנשים בריאים או חולים מתקדמים בגיל, כך הסיכוי שיהיה להם שקיעה של אמילואיד במוח הוא יותר גדול. והרבה אנשים מבוגרים, יכול להיות להם הרבה אמילואיד בלי שהם יהיו דמנטים. אז אם אני עכשיו מקבל שבץ באמת פה במקום, בזמן ההרצאה, ויעשו לי נתיחה לאחר המוח, ויראו שיש לי הרבה אמילואיד, אני מקווה שלא תגידו, ידענו את זה. אז למעשה מבין באוכלוסייה המבוגרת, באוכלוסייה הקשישה, בערך 30% מהאנשים שיש להם אמילואיד, אין להם ירידה קוגניטיבית. לא עכשיו, והם גם לא מתקדמים לקראת ירידה קוגניטיבית. גם 30% מהאנשים שיש להם מה שאנחנו קוראים מחלת אלצהיימר, 30% מהם אין להם שקיעה של אמילואיד. זאת אומרת, הקשר של האמילואיד לירידה הקוגניטיבית איננו ברור. ולמעשה מה שקרה שם זה שהמוטציות הגנטיות מטעות אותנו, יטעו אותנו ללכת ולחפש את הפתוגנזה של המחלה הספורדית. אז כאשר עושים היום את הניסויים המתקדמים לחסל את האמילואיד, זה יכול מאוד להיות שזה יעזור לפתור את הבעיה של מחלת אלצהיימר הגנטית, אבל זה לא יעזור לפתור את הבעיה של מחלת אלצהיימר הספורדית. כי כמו שאמרתי, מחלת אלצהיימר או של הגיל הקשיש, מה שאנחנו קוראים מחלת אלצהיימר, נגרמת על ידי שילוב של גורמים אינטרינסיים ואקסטרינסיים, גורמים פנימיים גנטיים, שילוב שלהם, אבל הם לא מספיקים, ונדרשים גם גורמים סביבתיים. ולמעשה אנחנו צריכים לחזור עכשיו, הדבר הזה כבר נאמר, ולחזור חזרה אחורה ולהגיד שאנחנו מדברים למעשה לא על מחלת אלצהיימר אלא על דמנציה סנילית, שיש איזה, זה לא שם אידיאלי גם כן, אבל הוא יותר טוב מאשר מחלת אלצהיימר, כי אין לו את ההשלכות שאנחנו אומרים שמדובר רק בגורם של אמילואיד וטאו. אז מחלת אלצהיימר היום, או כמו שאני מעדיף לקרוא לה סינל דמנציה, היא מחלה נוירודגנרטיבית מתקדמת, מורכבת, שהיא נגרמת על ידי שילוב הטרוגני של גורמים כאלה ואחרים. בניגוד לצירוזיס של הכבד, שבו רופא טוב יודע להגיד מה הסיבה של המחלה בחולה המסוים שלפניו, מחלת אלצהיימר אין דבר כזה, כי זה לא גורם אחד ויחיד, אלא זה שילוב של הרבה מאוד גורמים. ואין שני חולים
שסובלים מסינן דמנציה, שיש להם את אותו השילוב. באחד זה יותר יתר לחץ דם, תכף נדבר על הסיבות, באחד זה יותר גורמים גנטיים, למשל APOE E4 וכן הלאה. אז מה אנחנו עושים במצב הזה? במצב הזה שאנחנו מדברים על אפידמיה, על מגיפה של סינן דמנציה, אנחנו יודעים את זה מפי אפידמיולוגים שמראים לנו את השכיחות הקיימת והשכיחות ההולכת ועולה, המספר האנשים הקבועים שהולך וגדל, אז אפידמיולוגים יודעים לא רק לספור את מספר החולים ולבד מספר החולים בעתיד, הם גם עושים עוד דבר מאוד חשוב, והם מסתכלים על גורמי הסיכון. וכשמסתכלים על גורמי הסיכון, על גורמי הסיכון לדמנציה, הם ידועים, גיל, נשים יש להם עומדות בסיכון יותר גבוה, חינוך מופחת, חבלות ראש משמעותיות, דיכאון, וכמו שאמרתי, הפוליפורין E4. אלה הגורמים הידועים, ואותם לא ניתן לשנות. יש גם הגורמים הגנטיים, ובראשם בעקומה הזאת אתם רואים את APOE4 בראש, אבל יש גם אחרים שתורמים. אז כשעושים את ה-GWAS, כמו שאנחנו רואים פה, אנחנו רואים לא רק את APOE4, אלא גם עוד כל מיני סמנים אחרים, ואפשר לחלק אותם לשלוש קבוצות, APOE4, גנים שקשורים לתהליכי דלקת, וגנים שקשורים להעברה של שומנים במיוחד לכולסטרול. אז אלה הגורמים האינטרינסיים שמגדילים את הסיכון של אדם לפתח דמנציה, אבל הם לא מספיקים, אף אחד מהם איננו מספיק. גורמים וסקולריים, כפי שכבר הוזכר, הם גורמים מאוד שכיחים והם מאוד חשובים. והם חשובים לא רק בגלל התרומה החזקה שלהם, אלא בגלל שאלה גורמים שניתנים לשינוי. יתר לחץ דם, טרשת עורקים, סכרת, עישון, היפרהומוצייסטינמיה, הפרעות בשומנים, היפרכולסטרולמיה, פיזיקל אינאקטיביטי. כל הגורמים האלה, אחד לאחד, כמו שכבר הסבירה דוקטור ברגמן, הם ניתנים למניעה. עכשיו, שלא תהיינה אי הבנות, כאשר אדם סובל מדמנציה, זה קצת מאוחר. אנחנו לא אומרים לחולי סרטן ריאות להפסיק לעשן. התקופה שבה התהליכים האלה מתחילים את פעולתם, זה באמצע החיים. זאת אומרת, הצעירים שבאים אלינו, ולא יודעים אם יש להם יתר לחץ דם, ולא בדקו את עצמם את הכולסטרול, והם יודעים שיש להם אולי יתר היפרגליקמיה, והם מעשנים, אלה הדברים שאנחנו צריכים לדעת, לדעת אותם ולהזהיר מפניהם. אז הגורמים הפוטנציאליים שאחראים לדמנציה סנילית רשומים פה, ועברתי עליהם בקיצור, וכמו שאתם רואים, המילואיד נמצא פה באיזושהי רצת קטנה, זה לא הדבר החשוב, אם הוא בכלל קיים בתור סיבה ולא רק בתור סמן. אז take home message, מחלת אלצהיימר, כמו שאנחנו קוראים לה עכשיו, או סינן דמנציה, איננה ניתנת לריפוי, אבל היא ניתנת למניעה או לפחות לדחיית הופעתה. איך לעשות את זה? לטפל בגורמי הסיכון. ושוב, יש גורמי הסיכון האלה שאיננו יכולים לשנות אותם, זה ניתן. אבל אלה שכן ניתנים לשינוי, על זה אנחנו צריכים לדבר, ואפשר לדבר עליהם הרבה, לא רק על אלה, אפשר לדבר על עוד גורמים, על דלקת, על ירידת לחץ דם, תת לחץ דם, על הפרעות שינה, על בודדות. אנשים מסכנים הרבה פעמים הם בודדים, והקשרים החברתיים שלהם הולכים ומדללים, וזאת סיבה טובה מאוד. דיכאון וסטרס, כל אלה הם גורמים שבסבירות כזאת או אחרת, באנשים כאלו או אחרים יכולים לתרום, ולכן חשוב לנו להזהות אותם, וחשוב לנו למנוע אותם. וזה מה שאני מקווה שהצלחתי להעביר לכם. אני רוצה לסיים בשקופית על פרסומת, על כינוס שאני עורך כל שנה. הכינוס הזה שנה לפני שלושה חודשים היה בוורשה עם 1,200 משתתפים, והכינוס הבא יהיה במדריד. שם יש לנו יותר זמן לעשות דיונים, שם הכינוס מבוסס על
ויכוחים פרו-קון, למשל אני יכול להגיד, המילואיד אין לו שום קשר להופעה של דמנציה, ב-10 או 15 דקות אני אצליח לשכנע את כולכם, אז ואז יקום מישהו המתנגד שלי, וב-10 או 15 דקות יוכיח לכם שמה שאני אמרתי זה שטויות, ואל תאמינו לי, ואז אנחנו נותנים יותר זמן לשאלות מאשר יש לנו כאן, אבל בסיכומו של דבר, אנחנו מגיעים לאיזשהו אפשרות לראות מה הקשנים, מה הביטויים, מה החסרים של ההשערות שקיימות, וככה אנחנו עושים את זה לגבי אלצהיימר, באולם הסמוך על טרשת נפוצה, באולם הסמוך על שבץ מוח, באולם הסמוך על פרקינסון, וככה הלאה במשך סוף שבוע מיום חמישי עד יום ראשון, ואתם כולכם מוזמנים. אני מנסה לעודד השתתפות של ישראלים בצוות, בחברים, בין המרצים. יש הרבה משתפים שמרצים, נתן ברונשטיין תמיד יד ימיני, במשך הרבה שנים היה, וגם פה, אז הוא אחראי לחלק של הסטרוק, של שבץ המוח, אבל ישראלים רבים אחרים משתתפים, אתם מוזמנים לבוא ולהשתתף. תודה רבה.